אמן. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, ויצב אותם לאמור כה תאמרו לאדוני אל עשיו, כה אמר לך יעקב אם לבן גרתי ויחרד עתה, וילי שור וחמור צאן ועבד ושפחה, ושליחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני של התורה. אמן. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור בנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך 400 איש עמו, וירא יעקב מאוד ויצר לו ויחץ את העם אשר איתו, ואת הצאן ואת הבקר הגמלים משני מחנות. ויאמר אם יבוא עשיו אל המחנה אחר ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפני פח. נותן התורה. ויאמר יעקב אלוהי אבי אברהם אלוהי אבי יצחק אדוני אומר אליי שוב לארצך ולגבולתך וטיבה עמך, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדיך, כי בני מקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי בשני מחנות, הצילי לנך ביד אחי, ביד עשיו, ירא אנוכי אותו, ויבוא ויקני אם על בנים, ואתה אמרת היטב את עמך, ושמתי את זרעך ככל הים, אשר לא יספר מרוב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מכל העם אשר נתן לנו תורתו ותורת אלוהינו.